הנה. בינתיים סבן עושה את העבודה. יש כדור עונשין מ-11 מטרים לזכות הפועל פתח תקווה בעקבות ההכשלה הזאת של קלמי סבן. הנה לכם השער הראשון. קלמי סבן. הנה משאיר את בסם גנאים מאחור. עכשיו צריך להקביע. והנה 2-0 של עומר בוקסנבאום. 2-0 להפועל פתח תקווה. אין שום משמעות לשחקנים גבוהים בקטע הזה. ברגע שהמגן נכנס ומוציא את הכדור רוחב כמו שצריך, נכנסים שחקנים, מביאים לתוך החמש, ואפילו בוקסנבאום. מכבי יצא להתקפה, קלימי סבן הרחיק בכדור ארוך, הגנה הצהובה חיכתה לנבדל וראתה את שלומי ארבטמן מפקיע בקלילות מול שטראובר. סבן ממש לא תכנן בישול מחצי מגרש, אבל כשלמכבי אין הגנה, לארבטמן אין בעיה,